רבותיי, לא מתייאשים. אין ייאוש בעולם כלל, זה כלל ברזל. רבי נחמן מברסלב אומר את זה. זה כלל ברזל של כל החסידות. מי שמתייאש, אין לו מה לעשות בעולם של תורה. בכלל, בעולם אין לו מה לעשות. מה יש לך לעשות בעולם? אדם מתייאש, זה אדם גמור. אדם שלא מתייאש, זה אדם שיש לו אמונה. אנשים אומרים, מה זה קשור אמונה ליצר? או, זה קשור. מה אתה חושב, אמונה זה קשור רק למה זה שנפלת בכסף, או שנפלת ב... לא יודע מה. אמונה זה קשור בכל פרט מפרטי המציאות, בפרט בפרטים הרוחניים. אני מאמין באמונה שלמה, ריבונו שלום, שמי ששלח את היצרה, זה אתה. מי שיכול לקחת ממנו אותי, אותו ממני, זה גם אתה. אמרתי להם אחד פה בישיבה, נפלת? תרים עיניים למעלה ותגיד לו ככה, ריבונו שלום, תראה. אני אגיד לך משהו אחד. אני רוצה לדבר איתך. אפשר לשבת איתך על כוס קפה, ריבונו של עולם? יש לי משהו להגיד לך, אבל דחוף ובהול. תראה, אני רואה שאני נופל. ואני יודע מה שחז"ל אמרו. חז"ל אמרו שהיצר הרע הוא הרבה יותר גדול מהאדם, והאדם לא יכול לו. שנאמר בפסוק, כתוב ככה, צופה רשע על הצדיק. מי זה הרשע? זה יצר הרע. הוא מבקש להמיתו. רוצה לאבד אותו משני עולמים, אומרת הגמרא. גם העולם הזה, גם העולם הבא. לא תתבלבלו. לא רוצה לקחת את העולם הבא. גם את העולם הזה רוצה לקחת לך. תראו את כל אלה שברחובות, גם העולם הזה אין להם. אדוני לא יעזבנו בידו, לא ירשיענו וישפטו. אומרת הגמרא, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא עוזרך לנצח יצרה, אין צדיק אחד בעולם שיכול להתגבר ליצרה. מה? אז מה קורה? אז למי שצדיק סימן שהשם, עזר לו. מי שרשע סימן שהשם, לא עזר. זה לא עובר. לא, למה הוא צדיק? כי עזרת לו, ואתה לא עוזר. בואו נשאל שאלה, אז למה הוא עזר לו ולך הוא לא עוזר? כי הוא ביקש עזרה ואתה לא. אז אני מודיע לך נאמנה, ריבונו שלום, תראה, אם אתה לא עוזר לי, אני לא יכול. ואני מודיע לך שאני מאוד רוצה לנצח אותו, אני לא מצליח. אז תראה, ריבונו של עולם, אם אתה לא תעזור לי, אני אפול. אז אל תבוא אליי אחר כך בטענות. אני את שלי אומר לך במפורש, אני רוצה, תעזור לי. עכשיו, להגיד רוצה, אני אעזור לך, אני רוצה שתעזור לי, זה לא מספיק. צריך גם לעשות מעשה, להוכיח שאני רוצה. להוכיח שאני רוצה. איך מוכיחים שאני רוצה? אמר הקדוש ברוך הוא, תראה, אין בעיה. אומנם נתתי יצר הרע גדול, אבל אתה יודע, אני נתתי לך נשק קטלני. אתה יודע איך קוראים לו? תורה. מה הבא בבטרה? בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורה תבלין. לקחת את התבלין, אחד בא לרופא, באתי אליך אתמול ולפני שבוע ואני עדיין לא מרגיש טוב. לקחת את הכדורים? לא. אח שלי, יש פה ממול בית משוגעים, כנס שם שיטפלו בך, אולי בכפייה, למה אתה לוקח את הכדורים במילא. מה ציפית? אני נותן לך את התרופות ואתה לא קראת... מה חשבת שמזה שתראה אותי תהיה בריא? מה אני נראה לך? נתתי לך תרופות, לא לקחת, אז... למי אתה בא בטענות?